זמן יש לה? זה באמת מעניין, זו שאלה יפה. לא, כמה זמן? אתה יודע מראש. 5 דקות. למה 5? אקראי. 5 דקות לכל סעיף, מה? אקראי. בבקשה. רק על סעיף. אני אתחיל בזה שיש פה איזה פינג פונג שאנחנו באיזה לופ בלתי נגמר, באיזה לימבו בלתי נגמר, שבו אנחנו אומרים אתם דורסים את הדמוקרטיה, אתם מחייכים ומעיפים אותנו החוצה, אנחנו אומרים אתם דורסים את הדמוקרטיה, אתם מחייכים ומעיפים, זה באמת בלתי נגמר. חשוב לי להבהיר למי שצופה, אני לא יודעת כמה אנשים צופים כרגע בוועדה הזו, אבל נזרקים פה המון דברים שהקהל הגנרי לא כל כך מבין, ולכן אני רוצה לתווך לו את זה. זה לא שאתם רומסים אותנו. אני אישית גלית דיסטל לא נרמסת כאן, דוקטור שלמה קרעי לא נרמס כאן, יואב קיש לא נרמס כאן, מי שנרמס כאן זה מיליוני אנשים, כי מה שקורה פה כרגע זה שיש קואליציה שמתפקדת גם במליאה וגם בוועדות באופן טוטליטרי, אין איפכא מסתברא. מנעתם מאיתנו את כל הכלים, מנעתם מאיתנו את כל הכלים הפרלמנטריים הדמוקרטיים הנחוצים, אתם יודעים, כל דעה חייבת להיות דעה מנוגדת. ממשלת בנט לפיד בראשותכם היא ממשלה שלא מאפשרת את זה. אני רואה אתכם מדברים כל הזמן על פוטין או על הפוטניזציה של מדינת ישראל והימין הפשיסטי וזה. חבר'ה, תלו קורה מבין עיניכם. מה שקורה כרגע בוועדה הזאת, ואני חוזרת למה שקרה הבוקר בוועדה נוספת, בוועדת הבריאות, כשחברת הכנסת עידית סילמן פשוט לא נותנת לחברת הכנסת מיכל וולדיגר להשחיל מילה. בזמן הדיבור שלה, מיכל וולדיגר, היא לא כמוני, היא אחת מחברות הכנסת המעודנות, המנומסות, הקוהרנטיות, המקסימות שיש פה. הבחורה הזו פותחת את הפה וסילמן לא נותנת לה, לא נותנת לה בזמן דיבור להשחיל מילה. זה עשה לי דז'ה וו לוועדה אחרת, ועדת הבט"פ, אני נכנסת, עוד לא אומרת בוקר טוב ומקבלת מליאת בן ארי קריאה צאי החוצה. ואני אומרת, סליחה, מירב בן ארי. ואני אומרת לה, זו התנהגות רודנית, והיא שואלת אותי, אני רודנית? החוצה! תוך שנייה. תקשיבו, זה קורה השכם והערב. אפשר להגיד ביביסטים ואופוזיציה, ואתם מדברים עם הידיים, ואין לכם סגנון, ואנחנו אנשים עם הדעות הנכונות, ועוד כל האמירות הגזעניות שככה משתרבבות לכם בלי שאתם שמים לב. ואפשר פעם אחת להוציא את השעווה מהאוזניים ולהקשיב למה שאנחנו אומרים לכם. אתם מבזים את הדמוקרטיה הישראלית, אתם מבזים מיליוני אזרחים. בואו נפרוט את זה לפרוטות, כדי שנבין, אני מקווה שהקהל שצופה יבין על מה אנחנו נלחמים כאן. חוק חשוב וקצר. זה הנימוק שבא לסרס את האופוזיציה מכל יכולת פרלמנטרית. למה לא כתבתם חוק חשוב וחתיך? חוק גאוני ומופלא. חוק שגורם לריגושים שפשוט קשה לתאר. זוהי פרסה. זה בדיחה. בדיחה לא על חשבוננו, על חשבון 9 מיליון אזרחים בישראל. אותו דבר חוק ההצפות. האביב הגיע. לא תהיין ההצפות, היו. תסבירו לי בצורה קוהרנטית ובצורה שלא מזלזלת באינטליגנציה שלי או של האזרחים שצופים בנו כרגע, מדוע אנחנו חייבים לסרס את האופוזיציה, ליטול ממנה כל יכולת פרלמנטרית, להפוך את הקואליציה למשטר פסאודו דיקטטורי בגלל הצפות? כי איזה הצפה מתרגשת ובאה עלינו עכשיו? למה זה לא יכול לחכות למאי? למה? בשם כל מה שקדוש לדמוקרטיה, זה לא יכול לחכות למאי. זה קורה במליאה, זה קורה בוועדות, זה קורה בכל תחום, ואני חייבת להוסיף, החקיקה האנטי-דמוקרטית שלכם על חופש הביטוי, החקיקה האנטי-דמוקרטית שלכם ברשתות, החקיקה האנטי-דמוקרטית שלכם בכל תחום אפשרי, הגבלת כהונה, התוספת של תקשורת שמחבקת אתכם ולא מוציאה כלום. אתם באמת, אתם לא יודעים כמה אנחנו מקנאים בכם, כמה אני מקנאה בכם. להיות ח"כית מהצד שלי זה עולם אחר לחלוטין מאשר להיות ח"כית מהעולם שלכם. כי כשאני מגיעה עם נתוני אמת, אומרים לי בזמן שידור, זהו שקר. כשאתם משקרים חופשי על הבא הלאה,
אף אחד לא שם בדיקת עובדות, את אף אחד זה לא מעניין. יש פה שני עמים, יש פה שתי מדינות לשני עמים, וזה לא הפלסטינים והיהודים, זה הימין והשמאל. אתם מפונקים, אתם מושחתים, אתם לוקחים את הדמוקרטיה ומזלזלים בה עם החוק חשוב וקצר הזה. אני רואה פה את המצוקה של ארבל, היא יושבת פה, ואני יודעת לזהות שגם ארבל נמצאת כרגע בחוסר נוחות קיצוני. ומה שאתם עושים, אני כבר לא אחזור על זה שוב, טוב, זה יחזור אליכם, טוב, עייפתי, אני פשוט רוצה לתווך ולשקף לכם כמה אני מודאגת, כמה ההתנהלות שלכם מדאיגה ומזעזעת בעיניי, ואתם לוקחים סדרי עולם ופשוט רומסים בעקב עם רגל גסה, רק כי אתם מפונקים, ורק כי מותר לכם, ורק כי אין אף מבוגר אחראי, לא בתקשורת, לא במשטרה, ולא בפרקליטות שיבוא וימשמע אתכם. אתם עושים פה ביזיון. תודה. תודה.